גבי ברקאי, ידען, אדם דגוד, באמת, הוא נולד, הוא ניצול שואה למעשה, הוא נולד באחד הגטאות, אדם מאוד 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 מיוחד וכמובן חכם. כרגע הוא עובד על פרויקט הסינון, סינון האפר שיצא מהר הבית בשנת 99, ידי הוואק. זה מה שהוא עושה, הוא ככה, הוא מנהל, הוא וצחי מנהלים את הפרויקט ומוצאים משם אוצרות, ממש מצאו את ה... עמק צורים, אבל המעבדות נמצאות בתלפיות וצריך לעזור להם, צריך לתמוך בהם גם מנטלית וגם קצת אולי חומרית, שהם קצת שעים שם. טוב. מדבר אליכם גבי ברקאי, אני שמח להיות עמכם. מאיר. בתקווה שהשמחה הדדית. זה שלו. אנחנו נמצאים כאן בסדר גודל של 250 עד 300 מטר מצפון לשער שכם. אנחנו נמצאים על קו האופק הצפוני של ירושלים ההיסטורית. העיר ופעולות הקשורות בעיר הגיעו עד לאזור הזה שלוש פעמים בהיסטוריה. פעם אחת בסוף ימי הבית הראשון, כאשר כאן השתרע בית הקברות הצפוני של ירושלים של שלהי ימי הבית הראשון. פעם שנייה בסוף ימי הבית השני, כאשר נבנתה כאן החומה השלישית על ידי המלך אגריפס בשנת 44 לספירה. פעם שלישית, האזור הזה היה חלק מתחומי העיר בתקופה הביזנטית, כאשר נבנתה כאן במקום שבו עומדת הכנסייה של סנט אתיין. היום נבנתה הכנסייה לזכרו של סטפנוס, ראשון הקדושים הנוצריים, שלפי המסורת יצא להורג בסקילה כאן במקום הזה. ואז לאחר מכן בשנות ה-80 של המאה ה-19 נבנתה כאן ממול שכונה יהודית, בתי ניסן בק, שהם היום מיושבים על ידי ערבים. מכל מקום, קו האופק הצפוני הזה של ירושלים הוא קו ברור וקו משמעותי בטופוגרפיה של ירושלים. אני הגעתי לכאן יחד עם עמיתי פרופסור עמוס קלונר ב-1974. שירתנו אז בסוריה במלחמת יום הכיפורים, היינו חוליה של ארכיאולוגים שעשתה סקר ארכיאולוגי מטעם צה"ל בשטח שנקרא בשם המובלעת הסורי בין קונטרה לבין דמשק אי שם. בכל אופן, קיבלנו חופשה מן הצבא לסוף שבוע והגענו בדרך לחפש טרמפים, הגענו לטבריה ושם לקח אותנו מישהו ישר לירושלים, טרמפ ישיר לירושלים. הגענו הרבה לפני הזמן שתכננו, גם המשפחה שלו, גם המשפחה שלי היו עדיין בעבודה. שואל אותי עמוס, ביקרת כבר את המערות בסנט אתיין? אמרתי לו, טרם מספיק אותי. ואז הגענו לפה, קיבל אותנו מנהל ראש בית הספר הצרפתי לארכיאולוגיה כאן, האב פייר בנואה, קיבל אותנו מאוד יפה, הראה לנו את המקום. עמוס קלונר היה באותה תקופה אחרי עבודת הדוקטור שלו שעסקה במערות קברים של ימי הבית השני בירושלים. אני הייתי אז אחרי הסקר שערכנו עם דוד אוסישקין ואנוכי בכפר השילוח, שם יש 50 מערות קבורה של ימי הבית הראשון, כך שיכולנו לומר לאב בנועה, זה לא מימי הבית השני חד משמעית, וחד משמעית זה כן מימי הבית הראשון. הוא הסתכל עלינו בבתים מוזרים ואמר, טוב, אתם אומרים כך, אחרים אומרים אחרת. המערות האלה היו ידועות והן התגלו, האחת מהן ב-1885 על ידי איש אצולה צרפתי בשם הברון לודוויק דבו. אין לו שום קשר לאב רולן דבו, זה במקרה אותו השם, זה לא בדיוק כהן, אבל זה שם מצוי בצרפת. מכל מקום, הסיפור הוא שאותו
לודוביק דבו פרסם עוד באותה שנה, 1885, את מערת הקברים שנמצאת כאן לידינו מתחת למשטח המרוצף שישנו כאן. הוא תיארך את המערה לפי ספקולציות. כלומר, הוא שאל את המערה מאיזו תקופה היא, והמערה לא ענתה. אז הוא החליט בשבילה. זו מערה גדולה, מי יכול לעשות מערות גדולות, מי הוא גדול, זה הרומאים, הם גדולים, לכן זה רומאים. זה היה מערך השיקולים שלו. באותה שנה התקיימו גם חפירות מתחת לשטח הכנסייה, כאן על ידי האב מרי ז'וזף לגרנז'. הוא גילה כאן שרידים בעלי חשיבות של התקופה הביזנטית, באמצע המאה השישית. אמצע המאה החמישית לספירה, הקיסרית אודוקיה, אשתו של הקיסר תאודוסיוס השני, שהוגלתה כנגד רצונה לירושלים, בנתה כאן כנסיית ענק. הכנסייה היא בממדי הכנסייה הקיימת היום, שרידים שלה ישנם בתוך הכנסייה. זאת ועוד, הם גילו מתחת לרצפת הכנסייה גם מקבץ חפצים של תקופת הברונזה המאוחרת, מן המאה ה-13 לפני הספירה, בין השאר כלי בהט, פסלון מצרי עשוי אבן סרפנטין בצבע ירוק ועוד כמה פריטים. אני בזמנו הצעתי שהיה כאן איזשהו מקדש מצרי, סימן שאלה. מכל מקום... תודוקי, מתי הייתה? איזה מאה? חמישית. מאה חמישית. מאה חמישית לספירה, אמצע המאה החמישית. המערה הזו היא אחת מתוך שתיים שיש כאן. עם חפירות הכנסייה נתגלתה מערה שנייה. המערה השנייה דומה במאפייניה למערה הראשונה. המערה השנייה פורסמה על ידי האב לואי ונסאו. וכדאי לדעת, המקום הזה, מנזר סנט אתיין, הוא גם מקומו של בית הספר הצרפתי לארכיאולוגיה, אקול ביבליק et archéologique française de Jérusalem. כלומר, זהו מוסד אקדמי רב זכויות. במוסד הזה יש מעבדה ארכיאולוגית שנמצאת בבניין הזה כאן, והיא פעילה עד היום, היא עוסקת בחפירות בישראל, בשטחי הרשות הפלסטינאית, בירדן ועוד. כאשר ראשית המאה ה-20 הגיע לכאן האב ונסאו, שהוא גדול חוקרי ירושלים בכל הדורות. אני עוד זכיתי לראות אותו פעם אחת, הוא נפטר ב-1960, והוא קבור בתוך המערה. בתוך המערה ישנם קברים של כמה מחשובי בוני, מייסדי וכדומי של המחקר הארכיאולוגי של ארץ ישראל. כאן קבור למשל האב רולן דבו, חופר קומרן, האיש שכתב את חיי יומיום בתקופת המקרא, האיש שחפר את תרצה, תל פרה, ועוד ועוד. קוראים כאן גם חוקרים חשובים נוספים שלא ארבה עליהם את הדיבור כרגע. המערה עצמה מסתרעת על שטח של למעלה מ-100 מטר מרובע. זהו החלום הרטוב של כל זוג צעיר. שטח רציני ביותר. יש בה 8 חדרים שהם מסתעפים מאולם מרכזי אחד. המערה נתגלתה כאמור ב-1885, וזה 5 שנים בלבד לפני 1890. ב-1890 גילה פלינדרס פיטרי את חשיבותם של כלי החרס לארכיאולוגיה, את העובדה שניתן לתארך כלי חרס. את כלי החרס שמצאו פה במערה הם זרקו. זה היה 5 שנים לפני כן. אז כך שאין לנו תיארוך. המערה עצמה, כאמור, 8 חדרים סביב אולם מרכזי. המערה השתמרה היטב מלבד צידה הדרומי. בצידה הדרומי ישנה פרצה שנעשתה מכיוון דרום, פנימה, ועם הפרצה הזו, אני מבקש סליחה,
עם הפרצה הזו הם חצבו בתוך המערה עוד חפירה עמוקה שהיום משמשת לקבורה נוצרית מודרנית. כנראה שלאחר שהם פרצו פנימה הם הבחינו ביתר החדרים, וכנראה שהיו שם דברים טובים. בתקופה הביזנטית, אמרתי, בתקופה הביזנטית, נזירים נוצריים. הם פרצו את המקום וכנראה הבחינו שהיו שם דברים טובים. הם כנראה חפצים של חומרים יוקרתיים או משהו אחר, ואז הם הפסיקו את ההרס והשאירו את רוב חלקי המערה כמות שהן, והם נשתמרו היטב. המערה הזו היא מערת הקברים המפוארת ביותר מימי הבית הראשון בכל ארץ ישראל. אין עוד מערות כאלה בכל ארץ ישראל. מערות מהסוג הזה שדומות עקרונית יש. ב-1994 מצאתי עוד מערה כזו תחת אכסניית פאולוס, שנמצאת כאן לא רחוק מצפון לשער שכם. וכמובן ישנה המערה השנייה שנמצאת כאן. גם המערה בכתף הינום, שבה נתקלו לוחיות ברכת הכהנים, שאותה חשפתי אנוכי ב-1979, אותה מערה בנויה לפי אותו עיקרון של אולם מרכזי וממנו מסתעפים חדרי קבורה. אותו הרעיון. כשהגענו לכאן אמרנו לאב בנועה שהמערה היא מימי בית ראשון. הוא פיקפק, הטיל ספק, שכן כתבו על זה, אב ונסן כתב שזה מערה מהתקופה הרומית. אמרנו לו שאנחנו מוכנים לעבוד על המערה הזו רק שייתן לנו את הרשות. קיבלנו את הרשות והופענו כאן במשך כמה חודשים, כל יום הופענו כאן וסרטטנו כל פרט, צילמנו כל פרט, ולכל פרט שבמערה ניסינו למצוא מקבילות ברחבי ארץ ישראל ובכל המרחב שבין ספרד במערב ובין איראן במזרח. מצאנו הרבה מאוד מקבילות לכל הפרטים, והפרטים כולם מצביעים למאות השמינית שביעית לפני הספירה. דבר בולט במערה הוא המידות שלה. קפצנו משמחה כשמדדנו את האורך של אולם הכניסה, הוא היה 5 מטרים ו-25 סנטימטרים, שזה בדיוק 10 אמות מלכותיות של ימי הבית הראשון. 10 אמות מצריות. האמה המצרית אורכה מהמרפק ועד קצה האצבעות, עד אצבע האמה של פרעה מלך מצרים, 52.5 סנטימטר. כאן 10 בדיוק. ואז מצאנו שהרוחב של האולם הוא 8 אמות, הגובה של האולם הוא 7 אמות, וכן הלאה וכן הלאה, להוסיף על זה אוכל. על הסנטימטר? יש פה ושם סטיות בסנטימטר בודד או שניים. הוא כתב ציפור. בכניסה למערה הייתה דלת שננעלה, שנעה על צירים. דלת שנעה על צירים, כך שבסף הכניסה יש שתי פוטות שבהם היו קופסאות מתכת שבהן הייתה אבן עם חור ועם שמן בתוך החור שבתוכה סבבו הצירים של הדלת. הפוטות האלה הן עגולות למחצה והן זהות לחלוטין לדלתות ולסיפים שישנם בארמונות מלכי אשור באזורים שדאעש פעל בהם לאחרונה באזור שמצפון לבגדד בסביבות העיר מוסול. זאת ועוד, המדרגה הזו שעליה מופיעות שתי הפוטות עבור צירי הדלתות, המדרגה הזו אורכה הוא גם כן לפי תקן האמה. המרחק שבין שתי הפוטות הוא בדיוק 52 סנטימטר, כן? והרוחב של המדרגה הוא בדיוק 52 סנטימטר. כך שהדברים הם מדויקים מאוד, כל פרט נמדד. זאת ועוד, במפגש של התקרה עם הקירות
יש קרקוב זוויתי כפול בולט מן הקיר. החלק הגבוה שלו בולט יותר, החלק הנמוך שלו פחות. כל זה עד לגובה של 58 סנטימטרים. אמרתי 38 סנטימטרים. 38 סנטימטרים הם חמישה טפחים. הטפח הוא הרוחב של ארבע אצבעות, שבו אנחנו טופחים על השכם של מישהו, וזהו גם הארבע אצבעות שבהם מטפחים את התינוק. טפח, טיפוח וכן הלאה. הטפח הוא 7.5 סנטימטרים. באמה של 52.5 סנטימטרים יש 6 אמות. 6 אמות. שישה טפחים, טוב שמקשיבים. יש 6 טפחים. מכל מקום, בתיאור התנ"כי של ארמון שלמה, כתוב בספר מלכים א' פרק ז', כתוב שם, פסוק התשיעי, כתוב שם שהוא בנה את ארמונותיו ואת המקדש בירושלים, הוא בנה אותם אבני גזית מן המסד עד הטפחות. היום יש לנו גם בנק מסד, גם בנק טפחות, אבל אף אחד לא יודע להסביר למה השם. כן, מה מסתבר? שהטפחות זה חלקים במפגש הקירות והתקרה שמדדו אותם בטפח. כן, זה 5 טפחים בדיוק הגובה. והמסד הוא מדרגה שהייתה בבסיס הקיר למטה, וזוהי בליטה של היסוד מעל פני השטח. יסוד הקיר היה רחב יותר מהקיר שנבנה מעליו, וכך נוצרה מדרגה. מכל מקום, המערה הזו יש לה את הקרקובים של הטפחות, כאלה מצאנו גם בקברו של השר אשר על הבית בכפר השילוח, ובעוד כמה וכמה מקומות. גם בחטף הינום, שבמערב ירושלים יש לנו טפחים כאלה, או טפחות כאלה, מה שתרצו. זאת ועוד, בנקודת המפגש של הנוסעים מפינה לפינה בתקרה, יש שקע. ובשקע הזה, בשני הצדדים יש 2 שקעים הצידה, לקביעה של מוט מתכת שהיה תקוע בתקרה, ועליו ניתן היה באמצעות וב לתלות נברשת שהאירה את המקום. הגובה של התקרה הוא 3.5 מטר. שימו לב, 3.5 מטר. עד כמה שאני יודע, מתים נכנסים לקברם במצב אופקי, שכן הם, מה שנקרא בצרפתית, pretty much dead. כן? הם לא צריכים את הגובה הזה. זה, גם אם היו חיים. זה הדבר שמעיד שיש לנו כאן העתקה של ארכיטקטורה ארמונית. ארמונית באלף, שלא יהיו יוונות. ארכיטקטורה של ארמונות בחציבה. כלומר, גם הקרקובים של הטפחות וגם התאורה וגם הסף של הכניסה, מה שנקרא בשם סף מוסף, או בצרפתית קונטרוסוי, הפרטים האלה לקוחים מארכיטקטורת ארמונות. מכיוון שלא נשתמרו לנו ארמונותיו של שלמה ואו ארמונו של יהויקים, שעליו נאמר הוי בונה ביתו בלא צדק ועליותיו בלא משפט וראה הוא יעבוד חינם וגומר, אין לנו ארמונות בירושלים מימי הבית הראשון. הדבר הקרוב ביותר שאנחנו יכולים להגיע אליו אלה הן מערות הקבורה האלה. מערת הקבורה הזו יש לה אולם כניסה גדול שברצפתו ישנו שקע שהאורך שלו 105 סנטימטרים, 52.5 כפול 2, והעומק, הרוחב שלו 52 סנטימטר. בתוך הבור הזה שברצפה נתגלה ב-1885 ארגז של מתכת, כנראה ברונזה. הארגז הזה היה עם תבליטים עליו, כנראה אחד הפריטים המעניינים ביותר מימי הבית הראשון שאי פעם נתגלו. הארגז הזה לא תועד על ידי אותו ברון צרפתי, ושמו אותו באוסף של הנזירים הדומיניקנים כאן.
ב-1917 נתפס הבניין על ידי הצבא הטורקי. על ידי חיילים רעבים גרשו את הנזירים מכאן ושדדו את כל העתיקות שהיו כאן, הארגז הזה נעלם. יש לנו תיאור שלו בגודל סנטימטר אחד בציור של האב ונסן שזכר אותו מזיכרונו באחד מספריו. הוא נותן ציור של המערה ומצייר גם את הארגז הזה. הארגז הזה היה קושי לפתוח אותו, שכן הייתה קורוזיה של המתכת שלא אפשרה את פתיחתו. לבסוף, אחרי התלבטויות רבות, אפשר לעקוב אחריהן גם בעיתונות היומית של סוף המאה ה-19, הצליחו לפתוח אותו, והייתה אכזבה רבה. ילווה לדון סלמן דזוסמן דזועזו. משהו ציפורים בסוף. כלומר, הייתה אכזבה רבה, היו בפנים רק עצמות ציפורים. הדבר הזה הוא דבר מדהים. זה מה שנקרא בלשון הארכיאולוגים FD. FD זה לא פרנקלין דלאנו, אלא Foundation Deposit. Foundation Deposit או מנחת יסוד. בארמונות של מלכי אשור, מתחת לרצפה, מצאנו לפעמים שלד של אריה או שלד של חיית טרף אחרת. מתחת למקדש כנעני בלחיש מצאנו קערה ובה כנף של נשר, אין? ועוד כמה עופות, כולל פרנקולין אחד מן ברווז. ולחיש? בלחיש. כן, אלה הן מנחות יסוד שמטמינים אותם מתחת לרצפה לברכה, למקום שחונכים אותו. עופות כשרים? סליחה? כשרים? אני לא יודע. אני לא יודע. זה המשפט היחיד שיש לי, עצמות ציפורים. לא ארגז ולא הציפורים. ציפורים עפו, ארגז גם כן עפו. כן, אין לנו. אין לנו לא את זה ולא את זה. מכל מקום, בסביב לאולם המרכזי הזה, ישנם חדרי קבורה. שניים בכל צד. שניים, סליחה? תדע, אלכסון יש גם? שום הלכנוס. לא, מפגש הקירות. יש גם קדר שנכנס פנימה? לא, לא. יש לנו שני חדרים מימין, שני חדרים משמאל, שני חדרים ממול. בקירות עצמם יש ספינים משוקעים, פאנלים. שהם משוקעים בסדר גודל של 2 סנטימטר לתוך הקיר. יש שם פלטות מצ היה. סליחה? היה עטוף בעץ, הקיר. לא, לא. כנראה שזהו חיקוי חצוב באבן לציפוי של הקירות בפאנלים של עץ בארמונות. ואנחנו קוראים בספר מלכים א' על ארמונותיו של שלמה שהוא ציפה את הקירות גאבים ושדרות בארזים. גבים ושדרות. הגבים הם החלק השקוע, השדרות זה החלק הבולט שבין הגבים. כאן פעם ראשונה שאנחנו יכולים לראות את זה, זה המקום היחיד בארץ שזה ישנו. זה אבן? נכון? לא, לכאן כן. למה הדברים לא? כאן כן. בכל מקום, האולם, אולם הכניסה הזה מאפשר כניסה ל6 חדרי קבורה. חדרי הקבורה הם כולם זהים במתכונתם. המכונות ברל. כאשר יש להם 3 אצטבעות מורמות. הן מורמות בסדר גודל של 1.5 מטר. 2 אמות מעל לרצפה. לאצטבעות האלה יש מעקה נמוך ויש בהן באחד הקצוות משכב ראש בצורת פרסה. פרסה. הפתח של הפרסה מיועד לראשו של הזל הנל ואמצע הפרסה מיועד למרפס הגולגולת. בכל חדר כזה יכולים היו להיות בעת ובעונה אחת 4 נפטרים, אחד מימין, אחד משמאל, ועל ההצטבע שממול היו 2 נפטרים בצורת תטבש, כלומר זה מריח את רגליו של זה. ראש לכאן וראש לכאן. נאמין שאף אחד לא רצה להישאר פה יותר משנה. יש פה זוגי לבעל ואישה ביחד? הביסה לגדול.
עד שהלך לעולמו, גם אשתו, הוא צריך. עכשיו כך, כל החדרים דומים אחד לשני, מלבד החדר שנמצא ממול לנכנס מצד ימין. אני ביליתי כמה שבועות בהסתכלות על אנשים בבית החולים הדסה במערב ירושלים. מצאתי שם מסדרון, שבסוף המסדרון יש שני פתחים. ורשמתי לי כמה אנשים נכנסים בפתח השמאלי, כמה בימני. ששניהם מוליכים לאותו מקום. כן? ומצאתי שיש חד משמעית רוב לאלה שהולכים בימני. זה מה שעושה את רובנו גם לימניים. המבנה של המוח האנושי. אם זה היה אנגליה, ממש כך. המוח האנושי מעדיף את צד ימין. מכל מקום, הסיפור הוא שהחדר הזה שנכנסים אליו מימין הוא גבוה יותר משאר חדרי הקבורה. זאת ועוד, אין לו שלוש הצטבעות, יש לו שתיים, ימנית ושמאלית. אבל גם כן היו בו ארבעה נקברים, כלומר על כל הצטבעה היו צמד הפוכים. זה ראשו לכאן וזה ראשו לכאן. ובקיר האחורי של החדר יש לנו שוב ספינים משוקעים כמו בקירות. מפגש הקירות והתקרה למעלה יש שוב טפחות כמו באולם הכניסה, דבר שאיננו ביתר חדרי הקבורה. במקום מצטבה שלישית ממול לפתח יש שם מדרגות שמוליכות לחדר נוסף שנמצא במפלס גבוה יותר. החדר הנוסף היה כנראה החשוב שבחדרי המערה. החדר הנוסף הזה יש לו שוב קרקובים כמו בכל החדרים החשובים, כאשר בחדר הזה אין הצטבעות. יש שלושה סרקופגים, ארונות קבורה חצובים מן הסלע החי, כאשר ארון הקבורה שמול הפתח גבוה בעשרה סנטימטרים משני הצדדים. אני שארתי שזה מקום קברו של אבי המשפחה שנקברה כאן. או הסוויטה הנשיאותית. ומשני הצדדים אלה שתי נשותיו. מכל מקום, אלה עצמותיהם לא נאספו, לא נלקטו. והם חיכו שם בחדר לדורות הבאים של בני המשפחה שהובאו אל תוך המערה. לעומת זאת, בחדרי הקבורה הרגילים תמיד מתחת להצטבה הימנית ישנו פתח שמוליך לחלל חצוב. החלל החצוב הזה הוא בעל צורה אמורפית, הגלגל, סגלגל, מרובע עם פינות מעוגלות ועוד. החלק הזה קראתי לו בזמנו, בשנות ה-70, קראתי לו מאספה. אני המצאתי את המונח הזה, מאספה, מכיוון שאין בעברית את המילה לרפוזיטורי. אני חשבתי אז על נאסף אל אבותיו. אבל מה קורה? נאסף אל אבותיו, המקראי, הוא שלב הקבורה הראשון של הבשר, לא של העצמות. לא ליקוט העצמות. כי כתוב, נאסף על אבותיו ויקבר. כן? כתוב הגעסי, להכנסת התוצרת החקלאית בעוד פעם, רותר, רותר בקשר איתם. איפה מאיר? דבר עם מאיר, דבר עם מאיר. זה רותם בקשר איתם. כאן הכניסו את הנפטר לפגוש את אבותיו. כן? ושם הם שכנו בחדר הפנימי ביותר. המערה הזו יש לה עוד ייחוד. החדר הראשון מימין לגבי הנכנס פנימה היה גדול יותר מחדרי הקבורה האחרים. זהו חדר שנהרס במידה רבה על ידי הפרצה פנימה בתקופה הביזנטית, אבל אפשר לשחזר אותו. מכל מקום, החדר הזה אפשר... חזי, תבוא פה. את החדר הזה אפשר לשחזר על פי
חדר ראשון מימין במערה השנייה, שתחת הכנסייה. אם לא שומעים, נא לחדד את האוזן. עוד פעם. החדר הראשון מימין אפשר לעמוד על צורתו לפי החדר הראשון מימין במערה השנייה שנשתמר היטב. מסתבר שזהו חדר בלי הצטבעות, בלי מאספות, ללא שום מתקני קבורה. מסתבר ככל הנראה, שוב זו הנחה שאין לי הוכחה, אבל זה חדר ששימש לטיפול כימי בגוויות הנפטרים. בספר דברי ימים ב', פרק ט"ז, יש לנו סיפור על קבורתו של עשה מלך יהודה, וכתוב שהניחו אותו במשכב מלא בסמים וזנים מרוכחים מרקחת מעשה. כלומר, היה טיפול כימי בגוויות הנפטרים. אי אפשר לתפעל מערה כזו שיש בה קבורה פתוחה על גבי הצטבעות אם לא טיפלו בנפטרים, שכן התמקמקות הגוויות היא לא רק לא נעימה אלא גם מסוכנת. כן? הם ידעו שיש מחלות, הם ידעו שזה דבר לא רק מה שנקרא לא נעים קיצוני אלא זה גם מסוכן. בכל מקום הם עסקו בטיפול כימי בגוויות הנפטרים כדי לעכב את תהליך רקבון הגוויה. החדר הראשון מימין כנראה הוקדש לכך. בחדר הראשון מימין היום יש קבורה של ג'ון סטרגנל, שהוא היה הראש של הוועד הבינלאומי לפרסום המגילות הגנוזות, והוא נאלץ להתפטר בזמנו. הוא נפטר בחוץ לארץ, הוא ביקש שגוויתו תשרף ואפרו מונח בסיר בישול של ימי הבית הראשון בתוך החדר הזה כאן במערה. האפר הובא על ידי חנן אשל המנוח. מכל מקום, אנחנו נמצאים כאן באזור שמצפון לחומות העיר העתיקה. באזור הזה נתגלו בסך הכל 17 מערות קברים של ימי הבית הראשון. כאשר שמתי את המערה הזו על המפה, מסתבר לי שהחלק הפנימי שלה נמצא במרחק של 3.5 מטרים בלבד מהמערה שנקראת בשם קבר הגן. קבר הגן הוא קבר ישו לפי הפרוטסטנטים מאז סוף המאה ה-19, בעיקר לאחר שהוא זוהה על ידי דמות מרתקת, צ'ארלס ג'ורג' גורדון, ב-1881, זמן קצר לפני שהוא קוצר בראש אחד בחרטום שבסודן בגלל הכיבוש. בכל אופן, הסיפור הוא שהדבר הזה פתח לי את העיניים, ואז הלכתי מעבר לגדר הזו. יש כאן רחוב קטן, הרחוב נקרא על שמו של קונרד שיק, אחד מחלוצי המחקר הארכיאולוגי של ירושלים, איש יקר שגם תכנן את שכונת מאה שערים. אל תספרו על הגוי הזה שתכנן להם את השכונה, אל תספרו להם, הוא אהב יהודים, היה גם יהודים אהבו אותו. מכל מקום, הרחוב נקרא על שמו של קונרד שיק. ממנו יש כניסה לקבר הגן. הגעתי לקבר הגן, מדדתי אותו, מצאתי גם שהוא, גם כן שהוא מימי הבית הראשון. הוא שימש שימוש חוזר לאחר מכן בתקופה הביזנטית, וממנו פרצו פנימה אל תוך המערה הזו כאן, בתקופה הביזנטית. מכל מקום, היום צריך ללכת רבע שעה. לצאת החוצה לרחוב, מהרחוב להיכנס לרחוב שיק ומשם למערה, אבל הן חצובות מאותו מצוק סלי עצמו. רגע, אבל בקבר הגן אין מאספות, או מצאת מאספות? בקבר הגן. למה מוכרח שיהיה אחידות? לא מוכרח שתהיה שם מאספה. היו שם הצטבעות.
היו שם אצטבעות, האצטבעות נהרסו בשלב הקבורה המשני שהיה שם בתקופה הביזנטית. גם אותה מערה מתוכננת לפי האמה המקראית, גם אותה מערה בחזיתה, היו גם אפילו כלי חרס מימי בית ראשון שאותם מצאתי. מכל מקום יש כאן... יש מעבר פיזי ממערת קבר הגן לכאן? לא ולא, אמרתי שצריך ללכת ש-250 מטר או יותר, רבע שעה. לא, אבל נפלים לשם. אין. הם חצובים מאותו מצוק ואין ביניהם קשר פיזי. המרחק ביניהם הוא 3.5 מטרים בסרטוט, על הנייר. אין חיבור. חיבור פיזי ביניהם אין. עכשיו כך, סך הכל יש כאן 17 מערות. כאשר שתיים מהן נתגלו עם חפירת הביוב של ירושלים ב-1930 ומשהו, תקופת המנדט. חפרו מתחת לרחוב סולימן, מצפון לשער שכם, חפרו שם, ומתחת לרחוב, כשחפרו את הביוב, גילו שם שתי מערות קברים. הן פורסמו על ידי עמיחי מזר, לפי תיעוד שלהם שנתגלה בארכיון של מחלקת העתיקות של ממשלת המנדט. ושם נתגלו תצלומים מדהימים. רואים את האצטבעות, את משכבי הראש, רואים את המאספות, ורואים גם קרמיקה מונחת באתרה, כלי חרס של המאות השמינית שביעית לפני הספירה. כלומר, ימי חזקיהו המלך ואילה. הדברים האלה סגרו את הסיפור לחלוטין. יש לנו עוד כמה מערות כאן, בדרך כלל בתוך מבנים ששייכים לארגונים נוצריים שונים. מערה אחת מצאתי במנזר של האחיות הלבנות שישנו כאן, והמערה היא מאחורי חדר המקלחת של הנזירות. תארו לכם איזה בעיה היה ללמוד את המערה הזו. לכם או לנזירות? לי. מכל מקום, אנחנו נמצאים כאן במקום שהוא רגוע ושקט. ברחוב מבחוץ יש אווירה לגמרי שונה. יש המון תנועה. יש תנועה כבדה ויש הולכי רגל רבים, חלקם עם פרצופים עוינים. יש שם גם ריחות אחרים לגמרי. כאן עולם שלב של המאה ה-19 עם דשא שלא קצצו אותו 100 שנה, עם עצים שצומרים כאן מאז המאה ה-19. המקום הזה הוא מקום עם אווירה מיוחדת במינה. מעבר לגבי, מעבר לגב שלי נמצאת הכנסייה. מעבר לכנסייה נמצא בניין הספרייה. ספרייה של האקול ביבליק היא הספרייה הטובה ביותר ללימודי ארץ ישראל שנמצאת, אני חושב, בעולם כולו. אין ספר על ארץ ישראל שאין להם כאן. בכל השפות, כולל בעברית. הספרייה סגורה לקהל, כאן בספרייה הזו ישנם גם המפגשים של הוועד הבינלאומי לפרסום המגילות הגנוזות. בספרייה הזו ישב גם במשך שנים אליעזר בן יהודה. בבית חמדה והילדים הפריעו ולכן הוא הגיע לכאן לספרייה, מה עוד שכאן היה האב ונסן. האב ונסן דיבר עברית כמו שאני מדבר לפחות, ואיתו יכול היה למצוא שפה משותפת בן יהודה, כאשר המילון המפורסם של בן יהודה נכתב כאן. כאן היו גם המעבדות של הגברת קניון בשנות ה-60, כאשר היא חפרה תחת השלטון הירדני ברחבי ירושלים. המקום הזה הוא בהחלט מקום מיוחד במינו, ואם יש שאלות, הנה הנה. אמרת שהערכת מיד שהמערות מבית ראשון. אמת. הסתכלת ומיד אמרת בית ראשון. אמת ויציב ונכון לקיים. לפי מה? השאלה הייתה איך עמדתי על כך מיד שהמערות הן מימי בית ראשון. א',
בקירות היה מאמץ גדול להעלים את סימני הסיטוט. לעומת זאת, במערות קבורה של ימי בית שני ואילך, אתה תמיד רואה את סימני האזמל. אם זה אזמל משונן, כלומר סיטוט מסרק, או כל אזמל אחר. מנהגי הקבורה שמשתקפים בארכיטקטורה הם אופייניים אך ורק לימי הבית הראשון. שהם? הצטבעות מורמות, מאספות מתחת להצטבעות וכו'. בתוך המאספות של המערה, דרך אגב, יש עצמות אדם. עצמות האדם האלה נבדקו לפני כ-15 שנים על ידי אוניברסיטת נוטר דאם שבאינדיאנה שבארצות הברית, ונסתבר שרובם הגדול הוא של גברים צעירים יחסית, ורובם היו גם בעלי גוף שריריים וגדולים, כאשר לכולם יש מכנה משותף אחד, יש להם ברכיים חולות. הם כנראה בילו שעות רבות על הברכיים, כן? אנחנו מכירים את המילה העברית לברך ואת המילה העברית ברך. הם עמדו על ברכיהם וברכו את אלוהיהם. אלה אוכלוסיית נזירים. אוכלוסיית נזירים. אני משער שבין העצמות יש גם כמה מן העצמות המקוריות של אבותינו מימי הבית הראשון, אבל אלה התערבבו עם העצמות של הנזירים. כן. למה הרחיקו מהעיר כך רחוק מהקבורה? יופי של שאלה, לזה חיכיתי. אפשר לחזור? השאלה הייתה למה זה רחוק כל כך מן העיר. זו השאלה המרכזית, החשובה ביותר. אם כן, במשך שנים, מאז המאה ה-19, הייתה מחלוקת על גבולותיה וממדיה של ירושלים של סוף ימי הבית הראשון. איזו עיר כבש נבוכדנצר בחודש אב ב-586 לפני ספירתם. המינימליסטים טענו שהעיר הסתרה בגבולות עיר דוד והר הבית. המקסימליסטים אמרו גם הגבעה המערבית, כלומר רוב היהודי, רוב הארמני והר ציון היו בתוך העיר. שתי האסכולות האלה, המינימליסטים והמקסימליסטים, כמעט בלעו איש את רעהו. הייתה מלחמת עולם. עד היום. לא. הייתה מלחמת עולם ביניהם. המלחמה הזו נסתיימה ב-1970, כאשר מורי ורבי הפרופסור נחמן אביגד המנוח גילה ברובע היהודי את החומה הרחבה, או חומת אביגד, כפי שאנחנו קוראים לה היום. עם גילוי החומה נסתבר שהעיר הגיעה לפחות עד שם. נסתבר לאחר מכן שבתחום כנסיית הגואל במוריסטן, בתחום כנסיית הקבר, בתחום הרובע המוסלמי, בתחום הרובע הנוצרי, בכל מקום שחפרו גילו קרמיקה של ימי הבית הראשון. הנביא ירמיהו כותב בפרק למד א' כמדומני על תחזית, חזון לעתיד לבוא שלא נתקיים בזמנו לפחות. יש מישהו עם תנ"ך פה? כן. ספר לכם כל השירים. כל ברמה נשמע. זה פה, זה פתוח. נועם שלזנגר, תודה. תודה. נועם, תודה. נועם שלזנגר, תודה. אני קורא: הנה ימים באים נאום השם, ונבנתה העיר לשם ממגדל חננאל עד שער הפינה, ויצא עוד קו המידה נגדו על גבעת גרב ונסב גואטה, וכל העמק הבגרים והדשן וכל השדמות עד נחל קדרון עד פינת שער הסוסים מזרחה, קודש לשם. כן, הוא מנבא כאן גידול העיר שתסתרע גם באזורים שבהם יש שכונות חוץ חומתיות. יש לנו את השמות של השכונות: גבעת גרב, גואה, לא בהודו, גואה, גואטה, כן? נביא אחר בין הזמן הוא הנביא צפניה.
גם הוא חי במאה השביעית לפני הספירה. צפניה, פרק א', כותב כך: אני קורא. והיה ביום ההוא נאום השם, קול צעקה משאר הדגים והיללה מן המשנה ושבר גדול מן הגבעות. הילילי, או הילילו, יושבי המכתש, כי נדמה כל עם כנען נחרטו כל נטילי כסף. אם כן, מדובר פה שוב על כל צעקה שיצא מהשכונות החוץ חומתיות. הוא קורא להן בשם המכתש, המשנה והגבעות. הגבעות זה שם כולל. גבעת גרב של ירמיהו זה אחד מהגבעות, כמו שהיום אנחנו אומרים הקטמונים, הנחלאות, כן, זה גוש של שכונות. כך היה גם הגבעות. בכל הפרשנויות אתם תמצאו הגבעות, זה גבעות, אבל הוא כותב במפורש שיבוא משם כל צעקה, כלומר המקום היה מיושב. אני משער שמצפון לחומת אביגד הסתרו שכונות חוץ חומתיות. כל השטח של הרובע הנוצרי, הרובע המוסלמי של העיר העתיקה, היה שכונות חוץ חומתיות, גבעת גרב, גואה, המכתש, הדשן ועוד שכונות כאלה היו שם, ולכן גם בית הקברות נדחק צפון. יש לנו בירושלים שלושה בתי קברות מימי בית ראשון, כולם מחוץ לעיר, אחד לאורך גיא בן הינום במערב, אחד צפוני כאן, ושלישי בכפר השילוח מעבר לנחל קדרון. בסדר? כן. יש מערת קבורה באחיות ציון, בשם שלהי פרומו, יש שם גם מערת קבורה שמתאחים בבית הראשון, פרסם בירושלים. אני פרסם. אז זה מסתדר עם כאילו העיר כן הייתה שם או לא? גידול עירוני לא נעשה בחצי יום. גידול עירוני לוקח זמן. בהתחלה היו שם קרמים וגינות, וביניהם היו כמה וילות, ועל יד אחת הוילות עשה לו מישהו מערת קבורה. אחר כך האזור הזה נהיה צפוף יותר בבנייה, ואז העבירו את בתי הקברות צפונה יותר. זהו תהליך אורבני נורמלי. כן. הייתי היום באוניברסיטה העברית בהר הצופים, במקום כמעט בלתי נראה, תקעו שם אבן אחת של החומה השלישית. מי שם אותה ולמה שם שאף אחד לא רואה? זה סוכניק בבית הנחות. מי שם אותה שם? זה סבי סכניש. סוכניק, סוכניק שם שם. בכל אופן, הסיפור הוא, סיפור הוא שהחומה השלישית נחשפה על ידי שני פרופסורים של האוניברסיטה העברית בירושלים. אחד מהם פרופסור לאו אריה מאייר, שהיה גם רקטור האוניברסיטה העברית, היה דמות מרתקת. אני זוכר אותו מילדותי, איש עם זקנקן לבנוון שהיה לו בכיס, תמיד היה לו חליפה שלושה חלקים, אז כולם הלכו בבגדי עטה בשנות ה-50. והיו לו שני מסריקים, אחד מיוחד לשפם, אחד מיוחד לזקן. בכל אופן, היה ידוע בזה שהלך בימי הצנע עם שתי ביצים, ביצה אחת בכיס ימין, לשמאל ביצה שנייה. והוא הלך לקפה רחביה לעשות לו חביתה. בכל אופן, אז היה פעם בשבוע ביצה אחת לעובדי עבודה גופנית קשה, בהקצבה. עם התלושים של דוב יוסף. בכל אופן, השני היה פרופסור אליעזר ליפה סוכני.
אביו של יגאל ידין. פרופסור סוכניק היה הפרופסור הראשון לארכיאולוגיה בארץ. ב-1925 הם החלו את החפירה לאורך תוואי החומה השלישית. החומה השלישית נחשפה בשנה הראשונה שבה הוקמה האוניברסיטה. הקשר בין האוניברסיטה העברית לחומה השלישית הוא קשר של חבל הטבור. שניהם נולדו באותה שנה. זאת ועוד, אב ונסן שהתגורר כאן, צמוד לחומה השלישית, מיד אחרי שסוכניק ומייר הלכו הביתה בשעות הצהריים, הוא יצא מהבית והתחיל לסרטט סרטוטים של החפירה שלהם ולצלם. והוא פרסם את עבודתם בצורה שמשלימה את המידע שיש לנו מהספר שפרסמו מייר וסוכני. זה דבר שלא יעשה. היום דבר כזה זה עילה לקרוא למשטרה. מכל מקום, אב ונסן נהנם אז ממעמד חשוב. אב ונסן שער שאם קו החומה השלישית עובר כאן, הרי קו החומה השנייה הוא קו החומה הצפונית של העיר העתיקה. ואז קבר ישו שברובע הנוצרי היה בתוך העיר בימי ישו, דבר שלא ייתכן. כלומר, גילוי החומה השלישית כאן לדעתו חתר תחת האותנטיות של קבר ישו בעיר העתיקה. הוא יצא למלחמת חורמה נגד סוכניק ומייר. לסוכניק הוא קרא איש צעיר ובלתי מוכשר, לחומה הוא קרא חומה מעופפת. מה לא מוכשרת? בכל אופן הוא יצא למלחמת חורמה בנושא הזה והוא לא צדק, הוא לא צדק. חומה השלישית נחפרה ב-1961 מחדש, קטע קטן שחפרו אותו מייר וסוכניק נחפר מחדש על ידי הגברת קניון יחד עם דוקטור המריק אמריקאי. בקטע הזה הגברת קניון והחופר האמריקאי שאיתה ניסו לבטל את מסקנותיהם של מייר וסוכניק גם כן. הם החליטו שזה דייק של המחור. לא חשוב, הם החליטו שזה חומה רביעית. אז איך מתחילים היום כל החוקרים המינימליסטיים? נדבר על זה, נדבר, אנחנו... לאט לאט. כן, אנחנו צריכים... לאט לאט. ב-1976 הדרכתי את הגברת קניון בירושלים. הגעתי איתה 76. 3 שנים לפני שנפחה נשמתה. לא, 76. 76. טוב, הגיל שלך לא משהו, שלא, הוא צעיר מבחן. מכל מקום, הגעתי עם הגברת קניון לכאן, והיא הייתה מינימליסטית קיצונית, וחשבתי שיהיה לי איתה ויכוח רציני. היא הייתה אז הכהנת הגדולה של המינימליזם, הייתה אז גם הארכיאולוגית החשובה בעולם. היום מעמדה ירד פלאים, היא הולכת ומשתכחת. מכל מקום, הגעתי איתה לכאן, הראיתי לה את המערה, והיא אמרה לי שהיא שוכנעה, זה מערת קברים מימי בית ראשון. זה דבר שהיה מדהים לשעצמו. היא מכירה שיש בית ראשון, אז זה... כן. בקייסת... בניגוד ליריחו כבר היה. איך אתה מסביר את זה ש... איך אתה מסביר לזה שהמידות הן בדיוק לפי 7, 6, 8 אמות? מה זה שימש, מה זה סימל? והאם זה מתאים למקומות דומים מאותה תקופה? אוקיי, הפרופורציה של 10 ל-8 ל-7 היא פרופורציה שאותה מלמדים גם בבתי ספר לארכיטקטורה היום. זהו יחס מתמטי שנקרא חתך הזהב. היחס המתמטי הזה נחשב כנעים לעין האנושית. וזו הפרופורציה של האולם בכניסה כאן, ואלה הן הפרופורציות גם של אולמות וחדרים במקומות אחרים לכל אורך ההיסטוריה האנושית. למה דווקא לפי אמה? זה יכול להיות
50 סנטימטר, זה פשוט לא מתאים למיטות שאנחנו מכירים. האמות, האמות הן אמות מצריות. במערה הזו יש שימוש באמה המלכותית של 52.5 סנטימטר, שיש בה שישה טפחים. שישה טפחים, כלומר שש כפול... שש כפול שבע וחצי סנטימטרים זה מה? כן, באמה יש שבעה טפחים של שבעה וחצי סנטימטר. שבע וחצי סנטימטר כפול שבע זה 52.5. עכשיו אם תחסיר מזה טפח אחד, כלומר אמה של שישה טפחים, אתה מקבל 45 סנטימטרים. זו האמה הקצרה. שוב, בספר השחור הקטן שקודם היה לי ביד, מסופר בספר דברי הימים ב' פרק ג' פסוק 3, מסופר ששלמה בנה את המקדש אמות במידה הראשונה. אמות במידה הראשונה, כלומר בעת כתיבת הדברים לפחות היו שתי אמות לפחות, אם כתוב האמה הראשונה. רגע, המערה הסמוכה לנו כאן, מתחת לאזור של הכנסייה, היא מתוכננת לפי האמה של 45 סנטימטר, האמה הקצרה. במגידו של המאה התשיעית לפני הספירה, יש לנו שתי מערכות של אורוות, האורוות הצפוניות והאורוות הדרומיות. הן עשויות בדיוק לפי אותה מידה, אחד לפי האמה הקצרה, אחד לפי האמה הארוכה. כלומר, שתי האמות שימשו באופן סימולטני את הבנאים של ממלכות ישראל ויהודה. שם זה מוקדם יותר, נכון? זה מאה תשיעית. אמרתי מאה תשיעית. זה אתה אמרתי. תבין, אנחנו מובנים. טוב. טוב. רגע. חברים, תודה רבה, תודה רבה לדוקטור גבי ברקאי, תודה רבה. כל מי שהגיע עכשיו לכאן, תוקס רגע פה, אחרת תפסידו. למה?
למטה, תסתכלי מתחת, תראי איפה. איפה? פה, צבא. נו, זהו. אז רגע, מה שיהיה, חבר'ה, כולם ירדו. כל השאר בינתיים יוצאים. אז רבותיי, רגע, מה שאנחנו רואים פה, ככה, החדר המרכזי אנחנו נמצאים בתוכו, כאשר אנחנו נדבר על המבנה שלו, הכניסה היא כניסה עם דלת, שתי דלתות, שתי פותות, כאן יש חור וכאן יש מומחה, שבתוכם היו הקערות עם שמן, קערות מתכת עם שמן, שאפשרו פתיחת שתי הדלתות. האולם עצמו הוא אולם, כמו שהוא קרא לזה, אולם מלכותי, אולם הרמוני, ואנחנו רואים פה את המקום שבו הייתה תקועה המדויה הנברשת. למעשה, כאן אנחנו ניצבים, אני מראים פה את זה, מתחת אנחנו רואים את הבור שבו נמצא הארגז המפורסם, שאם מישהו יודע עליו משהו, בבקשה להודיע. שתי אמות על אמה אחת. כאן היו עצמות הציפורים ששימשו כמנחת מנחת יסוד לבניין, לקבר הזה. ואנחנו רואים את הטפחות למעלה. אנחנו רואים את החלק שנפרץ באזור הזה, כל החלק, הקיר הזה שנבנה מחדש על הפרצה. מסביב לאולם יש בכל צד שני חדרים. בכל חדר יש שלוש אצטבעות, כאשר בכל אצטבעה יש משכבי ראש. מימין ומשמאל משכב אחד, והמשכב המרוחק בנוי עם שני משכבי ראש לשכיבה דו צדדית. אז כל אחד אחור באמצע המשכב? כן. כמה שאני זוכר, איסוף נוזלים שנובעים מהגופה, שזווים מן הגופה. אבל צריך לשאול את גבי כדי להגיד אמת. מתחת אתם תראו את המאספות. לא סנטימטר, סנטימטר. שתי אמות, רגע, תראה כי אני לא אצלח להרים אותך. לא, אני איתך. שתי אמות על אמה אחת. וזו ה... אוקיי, אז זה הגודל. שתי אמות על אמה אחת. עכשיו, החדר שעולה פה למעלה עולה גבוה ויש לו עוד חדר נוסף. אז עכשיו מתבזרים, מסיימים, יוצאים. אני רק אומר, מי שחשוב לו לא להשתחוות מול צלב, שיצא מכאן. כי יש כולם בסדר, אני רק אומר, יש אנשים שנורא חשוב להם אחרי זה מוטלים. כמו החבר'ה בהודו שמטטים, אתם לא נבנים בגלל מי שלך. איפה חדר שגם יש לך? שם שלך, זה שלך. אני אסביר לו, קטונתי, אבל אני אסביר לו, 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 א